No, and you said? Where the Elysia? אני רוצה לך בנה. זה טבעי, זה בסדר, אני גבר נאה, מושך, בעל בית מלון, חלום של כל אישה. זה לגיטימי שתרגיש את זה. והפרס מוענק ל... ביי, גינס. כעת נעבור לשיר השלישי בקטגוריית שיר העונה. רגע, אבו, מה זה נכניס למגפיים? אז פעם שנייה, בסדר? איך בבית ספר? תספר. טוב. כן, עכשיו תגיד שלום לסבתא גורי. שלום סבתא גורי. מה? אולי אני אגיד את זה באנגלית. אוקיי. איך? היי סבתא גורי. היי סבתא גורי. I love you. I love you. And I miss you. And I miss you. And I miss you. And I miss you. I miss you. I miss you. Good, very good. Yeah? ותגיד לה, תגיד. אני רוצה שאתה, I want you to come to visit me. I want. אולי אני אגיד את זה בעברית. אוקיי. איך? בעברית את, אני ציודך להגיד. מה לומר אבל? תגיד לה, אני אוהב אותך ואני רוצה שתבואי לבקר אותי ותביא לי הרבה מתנות. אני רוצה שתבואי ואני אוהב אותך ואני רוצה שתביא לי הרבה מתנות. מה אתה רוצה שהיא תביא לך למשל? לגו. לגו, איזה צורה? רגילה. אוקיי, בסדר. תעצור לו את איך אתה נראה? כן. איך זה? בסדר? כן. כן, אתה יפה? מאוד, נכון? יש לך פנים יפות וגם יש לך שיער יפה, נכון? כן. איזה שיער יפה? יש לך גם מצח יפה, נכון? הנה, בוא אני אעשה לך תספורת. אני אקצץ פה, אקצץ שם. יאללה! אתה רוצה לשאול לנו איזה שיר? לא. אתה יודע? אתה יודע בכלל שיר? כן. מה נשתנה, אתה יודע? כן. אוקיי, נראה. מה נשתנה מהלילה? אבל כבר עבר פסח! עבר פסח, עוד בוא נשאיר איזה חג מגיע? יום העצמאות. אוקיי, איזה חג יש? איזה שיר יש? לא יודע. כל הארץ לגלים וגלים. נו? כל הארץ לגלים וגלים. כחול ולבן, זה הצבע שלי, כחול ולבן. אוקיי.
לבוא חנות, אני אקרא משהו אולי, לאן? לא יודעת. אתה צריך חנות אחרת? אתה בא לבר מצווה שלי, נכון? אבל יש את זה רגע. מצאתם משהו? יש לי משהו אחר. אז יש לאסף? אין אסף. לא הרבה יותר ענה. אני בכלל חושב אליהם, שוב. אוי, נכון. זה אחלה זה? כבר ראיתי את זה.